הקרחת המפוחמת הזו הייתה עד שלשום דקלים, אשלים וקנים, קר גידול פורה לעופות, יונקים, מחרסמים וזוחלים ייחודיים. זו שמורה מיוחדת מבחינת בעלי החיים. אחד הדגים פה הוא אנדמי. אנדמי זה מין שנמצא אך ורק באזור הזה של ארץ ישראל, ובכלל בעולם אגב. מחרסמים וזוחלים שלא מצליחים להימלט מהאש שמתקדמת במהירות, אז הם בטח נשרפו. אחד החששות המרכזיים של צוות השמורה התממש הערב. הגחלים שנשארו מתחת לאדמה נדלקו ממשב רוח והשריפה התחדשה. צוותי כיבוי הוזעקו שוב למקום, זה בדיוק מה שעברו העובדים לפני יממה. הצוות הגיע לתגבר כבר בשעות המוקדמות עם אור ראשון, ומאז כל הזמן יש חלופה של הצוות. הם עובדים ב-24 שעות במשמרות, כל הזמן משגיחים על האש. הם הוקפצו ביום שלישי לפנות בוקר וגילו את המראות האלה. כמאה דונמים בשמורה הסגורה למבקרים נשרפו לפני שהספיקו הכבאיות להגיע. הגעתי לכאן בסביבות השעה 3 כבר, ומיד הצטרפנו לכוחות הכיבוי, הכוונו אותם. באזור הצפוני הצלחנו לבלום את האש לפנות בוקר, ובאזור הדרומי לקראת הצהריים. החשד של המשטרה הוא שהמציתים הגיעו מהכביש הזה, זרקו איזשהו חומר בעירה לעבר השמורה וגרמו לשריפה הזאת, רק בהמשך הכביש הם נתפסו. אדם צעיר היו יושבים נרגילה, כל מי שעושה דבר כזה הוא יושב מתחת נרגילה, אחר כך אחרי שעתיים הולך לעשות בגוד. סתם. עדיין החשד העיקרי של המשטרה הוא כי שלושה חשודים בהצתה ערבים בשנות ה-20 לחייהם עשו זאת ממניע לאומני, והם יוותרו במעצר לפחות עד מחר. אני מאמין שבתוך שנתיים, שלוש, במקום הזה, אנחנו נראה כבר חזרה ראשונית של כל החרקים המאפיינים של השמורה ובעלי חיים אחרים. בעינות צוקים כבר התחוללה שריפה של כ-1,500 דונמים לפני כעשור, ולמרבה האירוניה, רק לא מזמן חגגו את שיקומה מהשריפה ההיא. כעת לנו נודע כי ברשות הטבע והגנים מעריכים שמחיר שיקום השמורה יעמוד על בין מיליון ל-4 מיליון שקלים, והסכום המדויק יתברר לאחר שיסיימו לעמוד את הנזקים. בהמשך אולי יבקשו מהציבור להתנדב לסייע בפינוי הצמחייה השרופה. האזור עדיין, מה שנקרא, נקודות מהשנות. זה מאוד מסוכן להיכנס לאזור. אז אנחנו בעיקר מסתכלים לראות שלא מתחדשים. מאמצי הכיבוי נמשכים בשעה זו, והשמורה תיוותר סגורה לקהל כנראה גם בימים הקרובים. אפילו כשיסיימו לכבות את אחרוני הגחלים, לפני שתשוב השמורה לקדמותה, יחלפו עוד שנים לא מעטות.